נציב יום לינוי בת אמבט, המוות. בעזרת השם תהיה צדיקה אמיתית, והדיבור יחזור להיות כראוי, ותזכה לקיים מצוות כיבוד אב ואם ולחוכמה בינה ודעת, אמן. ויאמר אדוני אל משה בוא אל פרעה כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותי אלה בקרבו. יש להתבונן וכי משום שכבדתי את ליבו לפיכך בוא אל פרעה. אם מכבידים את הלב של פרעה אין עם מי לדבר. אם אין עם מי לדבר אז מה זה בוא אל פרעה? אדרבה, אם כבד לפרעה, לחינם תדבר אליו. במדרש, מכאן פתחון פה למינים שאומרים, לא הייתה יכולת התשובה לפרעה. רבי יוחנן אומר, שהמינים, יש להם פתחון פה, והם אומרים, כיוון שהשם הכביד את ליבו של פרעה, אז לא הייתה לו יכולת לשוב בתשובה. אמר יש לקיש, יסתם פיהם של המינים. משל לאדם שהזהירו אותו פעם אחת, ושתיים, ושלוש, ולא שמע. כך פרעו, כיוון שהזהירו הקדוש ברוך הוא פעם אחת, עד חמש פעמים, ולא שמע, אמר לו הקדוש ברוך הוא, הרני נועל את ליבך ומוסיף טומאה על טומאותיך. זהו שאמר הכתוב, אם ללצים הוא יליץ. יש להבין מה התשובה של ריש לקיש כנגד המינים. ואיך שגם בנעילת ליבו יש יכולת תשובה בידו. כשם שיש עיניים גשמיות, כך יש עיניים רוחניות. עיניים רוחניות זה הלב והכליות. כמו שאמר קהלת, בליבי ראה הרבה חוכמה ודעת. בליבי ראה, אז הלב רואה, הרבה חוכמה ודעת. מה זה אומר? זו השווה שישיב אדם את ידיעתו ממשכן המוח להרגשת הלב. ברגע שאדם מבין דבר בשכלו, הוא צריך להשיב אותו אל הלב, שיתיישב בתוך ליבו, ואז זה נחשב שהוא רואה ממש את הדברים. הם לא בקופסת הזיכרון, הם כבר לנכחו. זה כבר נכנס לתוך הלב, זה כבר ראייה גמורה. כמו שכתוב, ידעת היום, בהשבות האל לבביך, ההרגשה הזאת נקראת ראייה. והראייה הזו היא יותר חושית מהראייה בעיניים. כי ראייה בעיניים יכול אדם להסכים עם מה שהוא רואה, ובסוף הוא לא יבצע כלום לפי הסכמתו. אז איזה מין ראייה הזאת? זה כאילו לא ראה כלום. אבל אם בן אדם אצלו זה כבר התיישב בלב, אז זה כמו שוויתי השם לנגדי תמיד, הוא כל הזמן רואה, כל הזמן הראייה היא חושית כבר. זאת אומרת, כל ידיעה שהפכה להיות בתוך הלב, מיושבת, זה ראייה גמורה. אז קודם כל למדנו שהלב רואה. משל שני בני אדם, שניהם לא רואים את אור השמש, אבל בכל אופן אחד מהם פיקח. פיקח זה אדם שרואה, והשני עיוור ממש, עקרו לו את העיניים.
איך שני בני אדם שאינם רואים, אחד פיקח ואחד אין לו עיניים. הראשון, כיסו לו את העיניים בכיסוי. אז כעת הוא לא רואה כלום, כמו עיוור. אבל יש לו יכולת להסיר את המסווה המסתיר את עיניו. והוא שוב יראה את כל העולם כולו. אבל השני שנקרו לו את העיניים, הוא עיוור גמור ויצא מכלל בעלי הראות. כך הדבר גם בעיני השכל. המינים אומרים כי סילקו ממנו את הלב לגמרי, ולא הייתה ממנו לעשות תשובה. כי השם הכביד את ליבו, הקשה את ליבו. אז הם אומרים, מה אתה רוצה ממנו? פרעה לא יכול לעזור בתשובה. למה המינים אומרים את זה? כי הם רוצים להגיד על עצמם. שהם רוצים כאילו לחזור בתשובה, והשם סגר נעל, עובדה, הם נסים, נסים, זה לא הולך. אז השם נעל להם את התשובה. אז ריש לקיש עונה ואומר, יסתם פיהם של המינים. למה? כי השם לא נטל את הלב ממנו, אלא רק נעל את הלב שלו על מסגר, כמו כיסוי על העיניים, טמטום על הלב. טמטום זה אטימה. אבל מי התחיל עם הטמטום? הוא, חמש פעמים הוא לא שמע. אז כל מי שעושה עבירה, הוא מטמא את עצמו, עבירה מטמטמת. אז הוא אטם את הלב, ואטם את הלב, ואטם את הלב, חמש פעמים, בסוף השם נעל, נעל את ליבו, כדי שיספיק לקבל את כל האותות, וילמד את עם ישראל מי זה הקדוש ברוך הוא. אז נעלו את הלב שלו מלקבל את השבת ידיעת שכלו, הרי ברגע שהמכה באה עליו, אז השכל אומר, טיפש, אתה גומר על העם שלך, אתה מקבל מכות, אתה מתבזה, כולם רואים שאתה לא אלוה, כולם רואים שאתה אפס קטן, קטן, אמה, מה? עם מי אתה נלחם? השכל מבין, כי הוא מרגיש את המכה. ואחרי זה, שר המכה, חוזר את הרווחה, והחביבי, הלב נעול. גם אם הוא סיכם עם עצמו שזהו הפעם הוא חוזר, נעול. אבל גם מי שנעלו אותו יכול לפרוץ את המנעול. נעול זה אומר שאפשר לפתוח או מבחוץ או מבפנים. מי שנעל יכול לפתוח עם המפתח. מי שלא יכול לפרוץ את הדלת, לשבור את המנעול. אבל הדבר קשה, דבר קשה, לפרוץ דלת זה קשה. כשהלב נעול זה יותר קשה. אם כשהלב לא היה נעול היה לו קשה, הרי הוא החליט בעצמו לא לשמוע, ואז עוד הלב לא היה נעול, והוא נעל בעצמו לאט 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 עם התומעה, והיה לו קשה, אז אחרי שנעול עוד יותר קשה. אבל זה לא בלתי אפשרי. עובדה שבמכה עשירית, אז נפרץ המנעול. והוא קם בחצי הלילה. קום וצאו מתוך עמי. מה קרה? איך זה פתאום? והוא משלח אותם גם. מה קרה? הוא פרץ את המנעול. לכן אומר השם יתברך למשה, בוא אל פרעה. שאלנו, מה הטעם לבוא אל פרעה אם הכבדת את ליבו? אין עם מי לדבר. מה אתה מדבר לקיר? השם אומר למשה, בוא אל פרעה. ואל תאמר שאין לך עם מי לדבר. כי אני רק הכבדתי את ליבו. אבל לא סילקתי לו את הלב ממנו. לכן יש לך לבוא אליו. אדרבה, זה הראיה שעדיין יש פה לב. רק נעול. ואם הוא ירצה, הוא יפרוץ אותו. הכיסוי הזה, המונע להשיב את הידיעה אל הלב, נקרא הכבדת לב, כמו מכסה שמכסה עיניים,
ומסתיר אותה מלראות אור, כמו שביארנו. אם כן, עכשיו תורצה הקושיה. מה הטעם לבוא לדבר אל מי שהכבידו את ליבו? אז המינים רוצים לומר שלא היה לו לב בכלל, לקחו לו את הלב, הוא לא יכול היה לעשות תשובה. מהו השם? מה אנחנו השמים שלא חוזרים בתשובה? אין לנו לב, השם סגר אותנו. אומר ריש לקיש, ריש לקיש היה בעל תשובה, ריש לקיש. אז הוא אמר, יסתם פיהם של המינים, רק השם הולך איתם בדרך אם ללצים, הוא יליץ, אתה רוצה להתלוצץ, אתה לא רוצה לשמוע. אז אין בעיה, אני אעזור לך, אני גם אסגור לך, בדרך שאדם הולך, בא מוליכין אותו. איך שאתה רוצה ללכת, כך הולכים, אתה רוצה תומעה, יוסיפו לך תומעה על תומתך. אין שום בעיה. אבל לא מנעו ממך, אתה יכול לפרוץ את המנעול, קשה, אבל אפשר. משתלם. אתה רואה במכה העשירית, פרצת את המנעול. בשביל מה הרווחת עוד 5 מכות? היית שומע מההתחלה, לא היה לך גם 10. אבל ככה זה. כשאדם לא משיב את הידיעה אל הלב, אז הוא לא רואה את הדברים נכוחה. הוא לא רואה חושית. וזאת הבעיה, למה אנשים סובלים ומקבלים מכות כל החיים? כי אחרי שהם מגיעים למסקנה, הם לא מבצעים את המסקנה. כי נהיה להם רווחה, וחוזרים בחזרה לסורם. אפילו חולים קשים, מבטיחים הבטחות, העיקר לצאת מהמחלה, ואחרי זה חוזרים עוד פעם, ואז מקבלים מחלה פעם שנייה, ומסתלקים מן העולם. כדאי שהאדם יתבונן איך להסיר את המסווה מעל הלב, את התומעה. אבל זה קשה מאוד לאלה שאוכלים נבלות וטרפות, כי הם מוסיפים תומעה על תומעתם, כל גרם ועוד גרם ועוד גרם, זה עוד תומעה ועוד תומעה ועוד תומעה, ועובדה שקשה להם, אפילו שהם יודעים שספק דאורייתא לחומרא, אפילו שהם יודעים שספק דאורייתא, ואפילו אם זה ספק רק, אז אפילו אם זה ספק, מי מתעסק עם ספק? ספק רע על אוכלים, שותים, אז למה הם ממשיכים? זה מראה כמה תומעה וכמה חוטאים בזה. מאות אלפים של חרדים נכשלים בדבר הזה, כי יש להם תומעה, וזה הראיה הגדולה שהם לא יכולים לראות את האמת נכוחה. בכל דבר אחר, מדקדקים, קחים לך את האתרוג וקונים זכוכית מגדלת, ומחפשים בראש אם יש איזו נקודה שחורה, אתה כולך נקודה שחורה, מלא תומעה. מה אתה מחפש? כאילו, מה אתה צדיק, אה? מחפש, מה אתה מחפש? פה אומרים לך, אתרוג שיש בו ספק אתה לוקח? אתה לא לוקח אתרוג שיש בו ספק. מה יש? אתה אוכל אותו? לא אוכל. מנענע, זה הכל. ואם זה גם לא חל, אלא בשבת, ביום טוב ראשון, חל בשבת, אז בכלל זה דרבנן אחר כך, אז אתה יכול גם לנגוס בו ולנענע. לא! לוקח את הזכוכית מגדלת ובודק ומשלם. למה? הדר במצווס. ומה עם נבילס וטרייפס? מה עם זה? להוסיף תומעה על תומעתו. וננעל לו הלב. ננעל לו הלב. לא יכול לזוז, לא יכול לחזור בו. אתם מבינים? איפה יצר רע תופס את כולם? בתנם אלוהיהם. רבי חנניה בן גשי אומר, רוסו הקודש ברוך הוא זכון ישראל, אפי כוח רבו נתנו לצורות שנה, אמור אדנו בסלמה, אנסים גוי, יחדיל תורו ויאדיר.